שלום לכולם. בשיעור היום אנחנו נלמד פתרון משוואות עם שתי נעלמים. התרגיל הראשון שלנו יהיה 3x פלוס y שווה 17, x פלוס 3y שווה 11. בתרגילים מהסוג הזה, דבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להיפטר מנעלם. אנחנו עושים את זה על ידי מציאת מכנה משותף. לדוגמה, בתרגיל הזה אנחנו יכולים למצוא מכנה משותף בין 3x ל-x. על ידי זה שנכפיל את המשוואה השנייה ב-3. בואו נעתיק את המשוואות ונכפיל ב-3. 3x פלוס y שווה 17. המשוואה השנייה מוכפלת ב-3. 3 כפול x, 3x. 3 כפול 3y, 9y. שווה 3 כפול 11, 33. כעת אנחנו יכולים לחסר את המשוואה השנייה מהמשוואה הראשונה, ועל ידי זה להיפטר מהמשתנה x. בואו נעשה את זה. 3x פחות 3x, 0. y פחות 9y מינוס 8y. 17 פחות 33, מינוס 16. נשארנו רק עם המשתנה y. מינוס 8y שווה 16. נבודד את המשתנה y על ידי זה שנעביר את מינוס 8 אגף. y שווה מינוס 16 חלקי מינוס 8 שווה 2. מצאנו שהמשתנה y שווה 2. כעת נותר לנו למצוא את המשתנה x. איך נעשה את זה? נציב את y באחת משתי המשוואות המקוריות. למשל במשוואה הראשונה. בואו נעשה את זה. 3x פלוס 2 שווה 17. נעביר את 2 אגף. 3x שווה 17 מינוס 2 שווה 15. ואז אנחנו מוצאים, אם נעביר את 3 אגף, ש-x שווה 15 כ-3 שווה 5. אז מצאנו ש-y שווה 2 ו-x שווה 5. וזה הפתרון של שתי המשוואות האלה.